יש שאלה ממש יפה. כמה אבות היו לנו? שלושה אבות. אמת? שתי לוחות הברית, אחד אלוקנו, נכון? שואלים רבותינו, שאלה יפה. אברהם היה גדול, עכשיו אנחנו מדברים עליו. איתן האזרחי היה גדול. יצחק היה בן שלו היה גדול? היה גדול. יעקב היה גדול? היה גדול. שואלת הגמרא שאלה. למה מיעקב יוצא ישראל? למה לא מאברהם? תראו, מאברהם יצא גם ישמעאל. מיצחק יצא גם עשיו. מיעקב יוצא 12 שבטיה. אומרת הגמרא, מה זכה יעקב שלא זכה אברהם ויצחק? וזה מתנה. אני אדבר על זה שיעור שלם בעזרת השם, בעזרת השם נדבר על זה בשיעורים הבאים שנוזמן ונגיע. אך, איזה מתנה זה, אני עושה שיעור שלם על זה, איזה מתנה זה. איזה מתנה זה. אם הייתם רק מבינים מה זה המתנה הזו. אומרת הגמרא הקדושה, אומרים רבותינו, מה זכה יעקב שלא זכה אברהם ויצחק? שאברהם עבר ניסיונות. 10 ניסיונות עבר אברהם. יצחק עבר ניסיונות. אבל יעקב, לא רק שעבר ניסיונות, יעקב עבר ייסורים. ייסורים עבר. אומרת הגמרא, מי שעובר ייסורים ועובר אותם, ממנו ראוי שיצאו כל ישראל. אתם יודעים רבי שמעון מה כותב בספר הזוהר? אתם לא תאמינו, אתם לא תאמינו. אחים שלי, אתם לא תאמינו. אתם לא תאמינו. אתם לא תאמינו. אומר יעלה אדם למעלה לשמיים, אחרי 120 כולם עולים. אומר יעלה לשמיים, הבן אדם יעלה לשמיים, יגיע לקודש הבריחו, יראה לו הקדוש ברוך הוא הכל, ויראה לו את השכר שלו על היסורים שעבר ונשאר שלו. יעני, ייסרתי אותך, הקשיתי עליך בעיות כלכליות, קשה בפרנסה, קשה בבית עם האישה, קשה לך עם בעלך, קשה לך עם הילדים. איזה, לא רק ניסיונות, יסורים. אומר רשב"י הקדוש רבי שמעון בר יוחאי, אומר בספר הזוהר, אומר מראה לו הקודשה בריחוס שכר יסורים. השכר? נכון, יש שכר עבודה? אדם עכשיו עבד שעות נוספות, קבל תוספת בונוס, נכון? עבד עכשיו, עובד אדם סבל, עכשיו אמרו לו, קח תעלה עוד מסע, ניתן לך תוספת. יש שכר על הקושי, יש שכר על היסורים, יש הבדל בין אני מכניס לך את המחלת כביסה קומה קרקע, או קומה עשירית, עם מעלית, בלי מעלית, יש הבדל במחיר, יש הבדל במחיר. מה השכר הגדול יותר? הקושי והיסורים, הסבל. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אומר הקדוש ברוך הוא לאדם את שכר היסורים. ושרואה את שכר גודלם של יסוריו, מבקש מבורו, תחזיר אותי למטה. תן לי עוד יסורים. ואם אפשר יותר קשים. אומר הקדוש ברוך הוא במתים חופשי. מי שנפטר כבר חופשי, אפשר קיים מצוות. אי אפשר, אתה יודע, היסורים נגמרו. לכן אומרת הגמרא, שנולד האדם, פניו מה הם? מתוחות. קולומה, בחייה. ילד נולד, מתוח ובוכה. וידיו סגורות, הנה אני בא בלי כלום. עכשיו אני איך שנולדתי, אני מתחיל, ילד שלא בוכה, אומר את הרפואה, צריך לתת לו מכה באחוריים שלו, כן, למה? כי זה לא נורמלי שלא בוכה, אדם נולד, פה אתה נולדת לבכות. אם אתה לא בוכה, אתה לא נורמלי. אם אתה לא מתייסר, אתה לא נורמלי. אז אם לך מכה, לא מכה, עוד שפחה, לא מכה, עוד אחד, לא, עד שבכה. אם אתה לא בוכה, אתה לא נורמלי. אומר רשב"י, כשאדם נפטר, הוא מפסיק לבכות, פניו רכות, קולו דממה, ידיו פתוחות. מה לקחתי איתי? אומרת היום שבאתי איתי. את היסורים שלי. אני לוקח רק יסורים. יסורים. אותו אדם עושה רק טוב, מתייסר. כפעמים נשארו לי 100 שקל לשבת. עושה, עכשיו עזר לזה. אין לו 100 שקל לפעמים שבת. ברור, איזה יסורים הוא עובר. אבל הוא לא עוזב את הקדוש ברוך הוא. אומר לה, הקדוש ברוך הוא יקבל שכר אברהם, יצחק וגם יעקב. אם גם היית איתן בדעתך, וגם העברת קושי, וגם, ונשארת שלי. שלושה אבות בך. אתה ישראל.